שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, הערוץ שלכם, הקול שלכם, הפנים שלכם, הערוץ הזה שמגיע למאות אלפי ישראלים עם אפס תמיכה, עם אפס תשתית כלכלית, חוץ ממה שאתם נותנים לנו. אז קדימה, בבקשה לחצו על הקישור מתחת לנגן ותתמכו בערוץ טוב כדי שיוכל להמשיך ולהשמיע את הקול שלכם. עכשיו תראו, אנחנו אומנם מלחמה והכל, אבל היא נמשכת הרבה יותר ממה שקיווינו ורצינו, ועדיין יש פה מדינה לנהל, יש פה חברה לנהל, ובשבילה צריך מערכת משפט, והרי אנחנו כבר יודעים שהמערכת המשפט שלנו מקולקלת מהיסוד. הגיע הזמן לחזור לדבר על איך מתקנים אותה, ומי שמתעקש לדבר על הנושא הזה ולומר דברים ברורים ונחרצים, עורך הדין אביחי חג'בי, שלום. שלום, שלום, צהריים טובים. אז כמקובל אצלנו, מציגים את הנושא, מציגים את האורח, ואז עוברים לשמוע כמה מילים מנותן החסות. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטרום, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. אז בואו נתחיל מהשאלה הבאה. איך מציגים את נושא הבעיות במערכת המשפט, שיקומה מחדש, כשהתודעה של הציבור הישראלי שבויה על ידי המלחמה? תראה זיו, אני חשבתי המון באמת, הרי ברור לנו, ואני אומר את זה, רובו דחולה של העם רוצה את אותו שינוי. גם אלו שהיום מפגינים נגד, אנחנו הבנו מה הם זה, אנחנו מבינים שההפגנה זו הפגנה פוליטית, והיא לא באמת הפגנה נגד העניין. ואני חושב שהם, ויצא לי לחשוב על זה, ואני עשיתי לי איזשהו סימן. סימן שנקרא חשב, חטא שין בית. חטא מבחינתי, כדי לתקן את מערכת המשפט ולהביא לאמון, צריך חיבור. מה זה חיבור? זאת אומרת שאתה צופה אל מערכת המשפט, שאתה צופה אל השופטים, אתה צריך לראות שם את כולם מכל הגוונים. כי אם לדוגמה, אני אבוא ויגיד לך, תקשיב, מעכשיו, כל השופטים במדינת ישראל הם שופטים איטלקים, אתה צריך חיבור, לראות משהו. אתה תמיד יהיה לך את המניע והטענות לבוא ולהגיד למה הם לא מבינים, למה הם לא יודעים. אתה צריך להבין שזה שמולך, הוא גם מבין אותך. זאת אומרת שיש לו חיבור אליך. הדבר השני שהוא חשוב מאוד, הוא רק מתחיל עכשיו ובגללו באה הרפורמה, ואני מאמין שהוא יתגבר והוא יתגבר, זו השקיפות, שזה שין. אין יותר ועדות 2, אין דבר כזה ועדות שאין להם פרוטוקולים. אין דבר כזה ועדה למינוי שופטים שאתה לא נחשף ושהיא לא מוקלטת ומתועדת באופן חזותי. אין שום סיבה שוועדה כזו שקובעת מי הם יהיו השופטים לא תהיה מתועדת ומוקלטת באופן חזותי, שכל אזרח ואזרח במדינת ישראל רשאי לראות את מפעל הנקניקיות הזה. והדבר השלישי שהוא בית זה ביקורת. חייב להיות ביקורת משמעותית, ביקורת, וכשאני אומר מערכת המשפט זה לא רק שופטים, זה גם פרקליטות. ביקורת שיהיה לנציב תלונות על מייצגי ערכאות המדינה, ביקורת, אבל ביקורת עם שיניים. ביקורת שהוא יכול להוציא אותה לפועל. אותו דבר גם ביקורת נציב תלונות השופטים. לא יכול להיות שזה יהיה שופט, שהוא שופט שחצי שעה לפני זה היה שכן באותו חדר לאותו שופט עליון. לא יכול להיות שנציב, יכול להיות, תשמע, בשלב הראשוני, אפשר להביא איזשהו שופט מחול שיהיה בביקורת. שיהיה מקובל, בביקורת יהיה מקובל על כולם. זאת אומרת, ביקורת היא מאוד חשובה, כי כל דבר שאתה לא יכול להעביר עליו ביקורת, אתה ישר מאבד את האמון. אני אגיד לך איפה ההשגה שלי על מה שאתה אומר כרגע. תראה, בסוף אנחנו מסכימים, אתה ואני, שהמערכת מקולקלת, אנחנו גם יכולים להסכים במה היא מקולקלת, אבל אני חושב שהמנגנון שאתה מציע, הוא לוקה באיזשהו קוצר רואי לגבי התשובה לשאלה למה היא מקולקלת. אני חושב שהבעיה השורשית ביותר של מערכת המשפט שלנו היא ששופטים מהעליון ועד בית המשפט לחנייה לא מקיימים את החוק. ואני שואל את השאלה, למה הם לא מקיימים את החוק? האם כי הם לא מייצגים את הציבור? בוודאי. האם כי הם לא חשופים לביקורת ולשקיפות? בוודאי שכן. אבל למה? והתשובה בסופו של דבר נוגעת לתמריץ שלהם. השאלה שלי היא איך גורמים לשופט לקיים את החוק. עכשיו, אתה מדבר לצורך העניין על שקיפות של ועדה לבחירת שופטים, ואני אומר, אדרבה,
אם אנחנו כבר נכנסים למצב הזה, ומאתגרים את הממסד השיפוטי באמצעות לחייב מצלמות ופרוטוקולים שיהיו גלויים לכולם, כבר עשינו כזה שינוי, למה לא ללכת עד הסוף? למה לא ללכת במה שאתה ואני מכירים בו, ששיטת בחירת השופטים מקולקלת, ולצרף את ישראל למשפחת האומות הדמוקרטיות, שבהן הממשלה מציעה מועמדים לשפיטה, שמאושרים על ידי הפרלמנט, וללכת עם זה עד הסוף. תראה, אין בעיה, זו שאלה, אני עניתי על השאלה איך משיבים את האמון. אתה מדבר איך מתקנים את מערכת המשפט. ברור שחלק מהשבת האמון מתחיל בתיקון מערכת המשפט, אבל גם אם אתה מתקן עכשיו, ולדוגמה אתה עכשיו משנה את הוועדה לבחירת שופטים. זה לא אומר עדיין ששופט, ואני מזכיר לך שכששופט עליון יושב על הכיסא, הוא לא חייב לאף אחד כלום במילים אחרות. כן. זאת אומרת, והוא גם יודע שאם הוא יפעל בניגוד לחוק, או אם הוא יפעל בניגוד לנוהל, או אם הוא יפעל בניגוד לדברים מסוימים, נציב תלונות השופטים עליו הוא אדם שהוא ישב איתו לקפה לפני חצי שנה. ולכן מה שאני אומר, בשלב הראשוני שאנחנו מדברים, זה השלושה דברים הבסיסיים ביותר. עכשיו, איך אתה גורם לכך ששופטים יכבדו את החוק? הוא רק באופציה אחת. הוא האופציה הבאה שאומרת שברגע ששופט לא מכבד את החוק, אז הוא לא שופט. כלומר, אפשרות הדחה. מי קובע את זה? בדיוק. מי שתקבע את אפשרות ההדחה זו הוועדה למינוי שופטים. לא שר המשפטים, כי אם אנחנו לדוגמה נניח, אני אומר לך שאנחנו עושים את התיקון בוועדה למינוי שופטים, ועושים נניח 50%, 50%. זאת אומרת, 50% באותה ממשלה קואליציה, 50% אופוזיציה. עם הזמן זה יקבל את אותו איזון, ברור לנו, כי תמיד יתמנה אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, וזה עם הזמן יגרום לאיזון. ומי שידיח זה אלו שנמצאים בוועדה. אוקיי? נניח אפשר גם לקחת איזשהו יועץ משפטי, יועץ חיצוני משפטי לוועדה, שיבחן את הדברים. אבל, וזה דבר הכי חשוב, אם בסוף המילה האחרונה היא של בג"ץ, זאת אומרת שלא יקבע בחוק שיש דברים שהם לא שפיטים, רשימה, לא איזשהו משהו אמורפי שזה לשיקול דעת, או מטעמים מיוחדים שירשמו. אנחנו מכירים, אני ואתה, את כל המושגים האלו שנוחים נחים ונוחים בחוק. אם המילה האחרונה היא של בג"ץ, זה לא יעזור. אם המילה האחרונה היא תהיה שאתה תעשה הליך מסוים, ואתה תגיע שוב פעם לבג"ץ, ובג"ץ יחליט אם לאשר את ההליך הזה, זה לא רלוונטי, ולכן החוק צריך להיות clear cut, לפחות בשלב הראשוני, כדי לתקן. החוק תמיד צריך להיות ברור וחד, אבל... לא תמיד, לא תמיד, הוא צריך להיות ברור וחד, אבל לא תמיד. לפעמים יש מקרים שיכול להשאיר שיקול דעת לשופט. בוודאי, אבל גם איתכם שיקול הדעת הוא גבולותיו, נכון, צריכים להיות ברורים וחדים. עכשיו אתה מדבר על הסכנה שתיגרם מכך שבסוף בית המשפט בכל מקרה הוא איזה שהכריע. אני רוצה לקחת אותך לשנת 2019, לדלת המסתובבת של יולי אדלשטיין. כלומר, היה לנו את אותו פסק דין לא חוקי שחייב את יולי אדלשטיין לכנס את המליאה כדי למנות יושב ראש חדש, ובעצם בפני יולי אדלשטיין היו 3 אפשרויות: לקיים את פסק הדין הלא חוקי, לקיים את החוק ולהחליט שהוא הסוברני והוא לא מכנס את המליאה, או החלופה השלישית שהוא נקט בה בסוף, לפרוש ולגלגל את האחריות למישהו אחר. עכשיו, בוא נגיד שהוא מקבל את הבחירה הנכונה ומפר את הוראתו הבלתי חוקית של בג"ץ ואומר אני לא מכנס את המליאה. אומר שפסק הדין וויד, כאילו. כן, בפסק הדין לא חוקי, הוא לא תקף, לבית המשפט אין לו סמכות להתערב בשיקול דעת של יושב ראש כנסת מתי לכנס את מליאת הכנסת. בוא נגיד לצורך העניין שיולי אדלשטיין היה מקבל את ההחלטה הזו, ואז היה ניגש עמיר פרץ, מי שנהנה מתמיכתם של רוב חברי הכנסת באותה תקופה רגישה, מי שהיה אז כאן חברי הכנסת באותו זמן, והיה מקבל באופן אוטומטי את המינוי כיושב ראש הכנסת, והוא אמר, אני מכנס את המליאה, אף על פי שיולי אדלשטיין עדיין לא התפטר מתפקידו, ואז היו לך 2 מליאות, עם 2 מערכות חוקים, ובית משפט שבורר ביניהן. עכשיו, למה אני לוקח אותך למקום המעניין הזה, לניסוי הממשלי הזה שלא קרה? משום שבסופו של דבר, אתה אומר, אני אכתוב בחוק יסוד, יש דברים שהם לא כפופים לשיקול דעת של בית המשפט. שהם בלתי שפיטים. שהם בלתי שפיטים. נגיד החלטה של סבירות בענייני מינוי. מה שהיה כתוב בחוק יסוד, רק לפני, עדיין כתוב בחוק יסוד, כי פסיקתו של בית המשפט שמתיימרת למחוק את זה, היא לא חוקית, היא לא תקפה. אבל זה עדיין כתוב שם, ואף על פי שבית המשפט איבד בחוק יסוד את הסמכות להכריע בסבירות, ובכל זאת הכריע שסבירות החלטתה של הכנסת היא נמוכה, ולכן ההחלטה הזו בטלה. תראה, אני חושב שבלימבו הזה, זה סוג של לימבו, בביצה והתרנגולת הזו, היא תוכל להיפסק
רק במצב אחד ויחיד. והמצב האחד ויחיד הזה, זה שתהיה פה איזושהי ממשלה, הייתי אומר, אחד, שזה יהיה משהו רחב ביותר, שבו בית המשפט העליון יבין שזה לא, שההחלטות שלו הן החלטות שהן לא מקובלות באמת על רובו דכולו של העם. והדבר השני, שבית המשפט העליון יבין שהפסיקות שלו גורמות באופן חד משמעי, הייתי אומר, למרות שזה גם עכשיו, זה גם עניין שגם הפסיקות עכשיו גורמות לאיזה, שהן גורמות לקרע משמעותי, אבל שהוא יבין שהפסיקות שלו הן פסיקות שבסופו של דבר מי שיושב בגבעה לידו לא יקיים אותם, אז הוא יבין שהוא צריך לעשות את זה. כי אף שופט לא אוהב לתת פסק דין שלא ניתן לקיים אותו, כי מבחינתו הוא תיאורטי. כן, יותר מזה, זה גם פגיעה אבל שוב פעם, ביוקרה זאת צריכה להיות ממשלה, אני אומר, זאת צריכה להיות ממשלה מאוד רחבה. אז זהו, שאלת הרוחב היא מעניינת בהקשר הזה. אי אפשר שלא להיזכר בעמידה של לינקולן נגד נשיא בית המשפט העליון שלו, שתמך בעבדות ודרש ממנו לשחרר כל מיני מחבלים. ויש עוד אופציה. ברגע שאתה תמנה שופטים, שהם שופטים שמרניים, אתה לא תגיע לאופציה הזו. זאת אומרת, אתה לא תגיע למצב הזה. כי בסוף, אנחנו מצד אחד רוצים שהשופט יהיה עצמאי, אבל מצד שני אנחנו לא רוצים שהוא יהיה שליט. כן. ויש פה, הייתי אומר, איזשהו קו שצריך ללכת בין השניים, שמצד אחד לא תהיה נכנע, אבל מצד אחד גם לא תהיה שליט. ואני חושב שהשופטים השמרניים מביאים את זה באופן חד משמעי. זאת אומרת, הם אומרים, אנחנו כאן כדי לשפוט, הממשלה כדי למשול, והכנסת כדי לחוקק. אז איך אתה מסביר את זה? ואגב, ואחד הדברים, שאני חושב שלא משנה, אם הזמן הוא יתקדם, זה העניין הזה. גם אם הרפורמה הזו לא תעבור, והיא לא עברה. ואני בטוח שבמהלך השנים הבאות, בגלל התוצאות של הבחירות, יתרבו השופטים השמרנים, זה ייקח זמן. יתרבו יותר השופטים השמרנים. אתה תולה המון בשופטים השמרנים. אני רוצה לשאול אותך, איך אתה ממשיך לתלות תקוות בתופעה הזאת, כאשר אנחנו רואים שמי שכפה עלינו את מגילת העצמאות כמסמך מכונן שאפשר בשמו לבטל זכויות יסוד, זה השופט השמרן הבכיר אלכס שטיין, שנבחר על טיקט של השמרן ביותר. אני אגב, אני אף פעם מעולם לא כיניתי את השופט אלכס שטיין כשמרן. גם בגלל ההופעות שלי מולו בבית המשפט העליון, ואני יודע, ואני מבין את המחשבה, אבל אני יכול למשל להתגאות בהחלטות של כבוד השופט סולברג. כן, חלק מהן, הוא אמר את זה באופן חד משמעי, אם אני לא טועה, בדיון על פסקת הסבירות, הוא אמר, בואו נגיד את האמת. בן גוריון היה יושב פה, הוא באמת לא נתן לנו את האפשרות לבטל חוקים, ולא לבטל חוקי יסוד, לבטל חוקים. הוא אמר, זה לא מגילת העצמאות שבן גוריון היה חתום עליה, וממוביליה ומי שהקריא אותה, לא התכוון לכך שבית המשפט העליון זה. ולכן אני חושב שעם הזמן, ואני אומר, זה יהיה קשה. תראה, יש משפט במשנה אבות שאומר, המחשבה מביאה לידי דיבור והדיבור מביא לידי מעשה. פעם, ובאמת, בעבר הלא רחוק, 10-15 שנים, 10 שנים, 15 שנים, אם היית שומע אדם שמעביר ביקורת על בית המשפט העליון, היית אומר, הבן אדם מטורף. מחוץ למחנה. הבן אדם מטורף מחוץ למחנה, תוציאו אותו, או שתשימו אותו בעיר מקלט. כן. והיום אתה מבין שרובם, גם אלו שמתנגדים לרפורמה, מעבירים באופן ישיר ביקורת על בית המשפט העליון, והמחשבה הביאה לידי דיבור, והדיבור יביא לידי מעשה. טוב, מהפה שלך נקווה שהדברים יתגשמו במהרה, כי אנחנו ממש זקוקים לרפורמה הזו. עורך הדין אביחי חג'בי, מומחה למשפט פלילי, תודה רבה על השיחה הזו. תודה. תודה גם לכם, צופות וצופים יקרים שהייתם איתנו לפני סיום. נזכיר לכם שאנחנו זקוקים לכם לא רק כדי לצפות ולשתף ולהפיץ את הבשורה, אלא גם כדי לתמוך בנו חומרית, כי כל מה שאתם רואים כאן, כל האופרציה הזו, עולה כסף, הרבה. אמנם לא ה-800 מיליון שקל שהתאגיד מקבל מכם בכפייה, אבל עדיין לא מעט כסף ואנחנו זקוקים לכם. מתחת לנגן יש קישור, לחצו עליו ותמכו בנו. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכו'.
מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית, לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן, ותכירו את איראן מבפנים, לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות, אלא מהזווית הפנימית, מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו, את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים, אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על בסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיאן.